ביום רגיל בבית הספר, אנו מבלים שעות רבות בלמידת תשובות לשאלות, אבל עכשיו נעשה משהו הפוך לגמרי. נשאל שאלות שאי אפשר לענות עליהן כי התשובות לא ידועות. הרבה דברים עוררו בתמיהה כשהייתי ילד. לדוגמה, איך זה ירגיש להיות כלב? האם לדגים כואב? ומה עם חרקים? האם המפץ הגדול היה תאונה? האם יש אלוהים? ואם כן, איך אנחנו כל כך בטוחים שזה הוא ולא היא? מדוע כל כך הרבה אנשים ובעלי חיים תמימים סובלים דברים נוראים? האם ישנה באמת תוכנית לחיי? האם העתיד עדיין לא נכתב? או שהוא כבר נכתב ופשוט אי אפשר לראות אותו? אם כן, יש לי רצון חופשי? ומי אני בכלל? האם אני רק מכונה ביולוגית? אם כן, מדוע אני מודע? מהי מודעות? האם רובוטים יעשו מודעים אי פעם? איכשהו שיערתי לעצמי שיום אחד ייתנו לי את התשובות לשאלות אלו. מישהו חייב לדעת, נכון? נחשו מה? אף אחד לא יודע. רוב השאלות האלו מעוררות בתמיהה כעת יותר מתמיד, אבל הצלילה לשאלות אלו מרגשת משום שהן לוקחות אותנו לקצהו של הידע, ואי אפשר לדעת מה נמצא שם. אז, שתי שאלות. שאלות שאף אחד על פני האדמה לא יודע את התשובות להן. לפעמים כשאני בטיסה ארוכה, אני מתבונן בהרים ובמדבריות ומנסה לתפוס כמה נרחב כדור הארץ שלנו. ואז אני נזכר שיש חפץ שאנו רואים בכל יום שיכול להכניס לתוכו את כדור הארץ מיליון פעמים. השמש נראית גדולה מאוד, אך בהתחשב בתמונה הגדולה זו נקודה קטנטנה, אחת מתוך כ-400 מיליארד כוכבים בגלקסיית שביל החלב, שאפשר לראות בלילה בהיר בתור ערפל לבן וחיוור שנפרס על פני השמיים. זה לא הכל, יש כ-100 מיליארד גלקסיות שניתן לראות בטלסקופים. כך שאם כל כוכב היה בגודל של גרגר חול, רק בגלקסיית שביל החלב היו מספיק כוכבים כדי למלא בכל חוף בגודל 9 מטר על 9 מטר ובעומק של מטר. ולכל כדור הארץ אין מספיק חופים בכדי לייצג את הכוכבים ביקום כולו. חוף כזה יכול להמשיך למעשה מאות מיליוני קילומטרים. סטיבן הוקינג הקדוש, זה המון כוכבים. אך הוא פיזיקאים אחרים מאמינים כעת במציאות גדולה מעבר לכל דמיון. כלומר, 100 מיליארד גלקסיות בטווח הטלסקופים שלנו הן כנראה חלקיק מזערי מכל היקום. החלל עצמו מתרחב בקצב מואץ. רוב הגלקסיות מתרחקות מאיתנו כל כך מהר שייתכן שהאור מהן אף פעם לא יגיע אלינו. אך המציאות הפיזית שלנו כאן על כדור הארץ מחוברת לגלקסיות רחוקות בלתי נראות אלו. אנחנו יכולים לחשוב עליהן כחלק מהיקום שלנו. הן מהוות מבנה עצום שמציית לחוקי הפיזיקה שלנו ומורכבות מאטומים, אלקטרונים, פרוטונים, קווארקים, נייטרינואים שמרכיבים אתכם ואותי. אולם, תיאוריות פיזיקליות חדשות, בהן אחת בשם תיאוריית המיתרים, טוענות כי ייתכן מספר עצום של יקומים אחרים מסוגים שונים של חלקיקים, עם תכונות שונות וחוקים שונים. רוב היקומים הללו לעולם לא יוכלו לאפשר חיים, ועשויים לעבור למצבי קיום ואי-קיום בננו שנייה. ובכל זאת, יחדיו, הם חלק ממולטי יקום עצום של יקומים אפשריים עם עד 11 ממדים, הכוללים פלאים החורגים מכל העולה על דמיוננו. לפי הגרסה המובילה בתיאוריה זו, יש מולטי יקום עם 10 בחזקת 500 יקומים. זה אחד ולאחריו 500 אפסים. מספר כל כך גדול, שאם לכל אטום ביקום הנראה שלנו היה יקום משלו, ולכל האטומים בכל היקומים האלה היו יקומים משלהם, ואם תחזרו על זה פעמיים נוספות, עדיין תגיעו לשבריר קטן, כלומר, מיליארד, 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 כפול טריליון. אך אפילו המספר הזה זעום בהשוואה למספר אחר. אין סוף. יש פיזיקאים שחושבים כי רצף המרחב זמן הוא למעשה אין סופי, ושהוא כולל מספר אין סופי של מה שמכונה יקומי כיס בעלי תכונות שונות. עד פה תפסתם? תורת הקוונטים מוסיפה קטע חדש לגמרי. אמנם היא הוכחה כנכונה מעבר לכל ספק, אבל קשה להבין אותה. חלק מן הפיזיקאים חושבים שניתן לפתור את הבלבול
אם תדמיינו שמספר עצום של יקומים מקבילים נוצרים בכל רגע, ורבים מן היקומים הללו יהיו למעשה מאוד דומים לעולם בו אנו נמצאים, כולל העתקים מרובים שלכם. ביקום אחד כזה, אתם תסיימו תואר בהצטיינות ותתחתנו עם אדם חלומותיכם, וביקום אחר, לא כל כך. ישנם מדענים אחרים שיאמרו שזה שטויות. התשובה היחידה לשאלה כמה יקומים קיימים היא אחת, רק יקום אחד. וכמה פילוסופים ומיסטיקנים יטענו אולי שאפילו היקום שלנו הוא אשליה. אז כפי שאתם רואים, אין באמת כרגע הסכמה על אף אחת מהתשובות. כל מה שאנו יודעים הוא שהתשובה נמצאת איפשהו בין 0 לאין סוף. טוב, אני מנחש שאנחנו יודעים עוד דבר אחד. זוהי תקופה די מגניבה ללמוד פיזיקה. יכול להיות שאנו חווים את שינוי הפרדיגמה של הידע הגדול ביותר בתולדות האנושות. איפשהו ביקום העצום שלנו יש בוודאי אין ספור כוכבי לכת אחרים רוחשי חיים, אך מדוע אין לנו ראיות לכך? ובכן, זוהי השאלה המפורסמת ששאל אנריקו פרמי ב-1950, איפה כולם? תיאורטיקני קונספירציה טוענים כי אב"מים מבקרים כל הזמן, והדוחות פשוט נגנזים, אבל בכנות הם אינם משכנעים. וכך אנחנו נשארים עם חידה אמיתית. בשנה האחרונה, טלסקופ החלל קפלר מצא מאות כוכבי לכת רק סביב כוכבים קרובים לנו. אם נתבסס על נתונים אלה, נראה שעשויים להיות 500 טריליון כוכבי לכת רק בגלקסיה שלנו. אם באחד מ10,000 מהם יש תנאים שמסוגלים לתמוך בצורות חיים, מדובר עדיין ב50 מיליון כוכבים שייתכן ויש עליהם חיים ממש כאן בשביל החלב. אם כן, הנה החידה. כדור הארץ שלנו נוצר בערך 9 מיליארד שנה לאחר המפץ הגדול. אין ספור כוכבי לכת אחרים בגלקסיה שלנו נוצרו קודם, ונתנו הזדמנות לחיים להתפתח מיליארדי שנים, או לבטח מיליונים רבים של שנים, מוקדם יותר ממה שקרה על כדור הארץ. אם רק חלק קטן מהם בראו חיים אינטליגנטיים והתחילו ביצירת טכנולוגיות, לטכנולוגיות אלו היו מיליוני שנים כדי להפוך למורכבות וחזקות יותר. בכדור הארץ, ראינו כיצד טכנולוגיה יכולה להאיץ את התפתחותה ב100 שנה בלבד. במיליוני שנים, תרבות חייזרים חכמה יכולה בקלות להתפשט ברחבי הגלקסיה. אולי ליצור מכשירי ענק להפקת אנרגיה, או ציים של ספינות חלל מאוישות, או יצירות אומנות נשגבות שימלאו את שמי הלילה. לכל הפחות, היינו מצפים שהם יחשפו את נוכחותם במתכוון או בדרך אחרת, באמצעות אותות אלקטרומגנטיים מסוג כזה או אחר. ועדיין איננו רואים הוכחה למשהו מכל זה. למה? ובכן, ישנן מספר תשובות אפשריות, כמה מהן אפלות למדי. אולי תרבות אינטליגנטית אחת אכן נטלה פיקוד על הגלקסיה והטילה דממת אלחוט קפדנית מכיוון שהיא פרנואידית בגין מתחרים פוטנציאליים. הם פשוט יושבים להם ומתכוננים למחוק כל דבר שהופך לאיום. או שאולי הם לא כאלה אינטליגנטים. או שאולי האבולוציה של אינטליגנציה שמסוגלת ליצור טכנולוגיה מתוחכמת היא נדירה יותר ממה שהנחנו. אחרי הכל, זה קרה רק פעם אחת על כדור הארץ ב4 מיליארד שנים. אולי גם זה היה מזל שלא יאמן. אולי אנחנו התרבות הראשונה מסוג זה בגלקסיה שלנו. או אולי התרבות נושאת בחובה את זרעי ההרס העצמי שלה באמצעות חוסר היכולת לשלוט בטכנולוגיות שהיא יוצרת. אבל יש אין ספור תשובות אופטימיות יותר. ראשית, אנחנו לא חוקרים ביסודיות, ואנחנו מוציאים סכומי כסף זעומים. חיפשו באמת בקפדנות אם יש אותות חיים מעניינים רק בחלק קטן מהכוכבים בגלקסיה שלנו. ואולי אנחנו לא בודקים בדרך הנכונה. אולי כשתרבויות מתפתחות, הן מגלות במהירות טכנולוגיות תקשורת הרבה יותר מתוחכמות ושימושיות מגלים אלקטרומגנטיים. אולי כל האקשן מתרחש בתוך החומר האפל המסתורי שהתגלה לאחרונה, שנראה שיוצר את רוב המסה של היקום. או שאולי אנחנו מסתכלים באמצעות קנה מידה שגוי. אולי תרבות חכמה תגיע להבנה שהחיים הם פשוט צורות מורכבות של מידע, שפועלות באופן הדדי ויפהפה, ושהם יכולים להתרחש ביעילות רבה יותר בקנה מידה קטן. אז כמו שמערכות סטריאו ישנות התכווצו לאייפודים יפים וקטנים, אולי החיים האינטליגנטיים רצו להפחית את השפעתם על הסביבה, והפכו למיקרוסקופים.
אם כך ייתכן שמערכת השמש שוקקת חייזרים ואנחנו פשוט לא רואים. אולי הרעיונות שלנו הם חייזרים. טוב, זה בהחלט רעיון מטורף. החייזרים גרמו לי לומר זאת. אבל זה מגניב שנראה שלרעיונות יש חיים משל עצמם ושהם מעריכים ימים יותר מהיוצרים שלהם. אולי החיים הביולוגיים הם רק שלב חולף. ובכן, ב-15 השנים הבאות נוכל להתחיל לראות מידע ספקטרוסקופי אמיתי מכוכבי לכת מבטיחים לידינו שיגלו עד כמה הם עשויים להיות מתאימים למחיה. ובינתיים סטי, הפרויקט לחיפוש חיים תבוניים מחוץ לכדור הארץ, מפרסם כעת נתונים כך שמיליוני מדענים אזרחיים, אולי גם אתם, יכולים להצטרף לחיפוש. וכאן בכדור הארץ נערכים ניסויים מדהימים כדי לנסות ליצור חיים מאפס שעשויים להיות שונים מאוד מדפוסי ה-DNA המוכרים. כל זה יעזור לנו להבין אם היקום שוקק חיים, או אם אכן זה רק אנחנו. כל תשובה בדרכה מעוררת פליאה. כי גם אם אנחנו לבד, העובדה שאנו חושבים וחולמים ושואלים שאלות אלה, עשויה עדיין להפוך להיות לאחת העובדות החשובות ביותר בנוגע ליקום. ויש לי עוד חדשות טובות בשבילכם. החיפוש אחר ידע והבנה לעולם לא נעשה משעמם. הוא לא, למעשה ההפך. ככל שאתם יודעים יותר, העולם נראה מדהים יותר. ואלה האפשרויות המטורפות שלו, השאלות הבלתי פתורות שמושכות אותנו קדימה. אז המשיכו להיות סקרנים. הרשמו לערוץ כדי לא לפספס אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.